אנחנו בעוד סרטון של השרשרת הזאת. ידענו אצלי, אז זאת שנייה. איפה? את זה. מה זה השרשרת הזאת? כן. זה יפה. עוד משקע. שנייה. קלי. שנייה. אמא, בואי. שנייה, אני אראה לך משהו. יש לך משקפיים כאלה. נכון, דומה לשלי. זה אותם משקפיים. מה זה? שנייה, מה? שנייה, אני בודק אם בא לי שרשרת אחרת. דג, יופי. מה זה? מה? זה שרשרת. וואו! זה עמוד? זה קטן. זה לא הבנתי. זה ממש יופי. סבבה. זה מה זה? מה זה? שנייה. אוקיי. אתה מחזיק לטלפון, רוצה? זה לא עושה. מחזיק לטלפון, אתה רואה כמו שזה? כן. שאני יכול לצלם עם סרטונים. רגע, אבל... רגע, יש לי קצת צוללה. וואו, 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 וואו. אז אתה רוצה שיהיה לך גם הטלפון? כן. תבחר לך צבע. גם זה? לא, זה סגול. יש גם כזה, אבל לא יודעת אם זה לאייפון. אם זה לא לאייפון. אתה מעדיף את הצבע הזה? סבבה. תראו איזה מצאתי. זה לא טוב. זה טוב. זה טוב. צריך את זה לצד השני. אין שרשרות של בנים, אתה רואה? אלה שרשרות יותר מגניבות. אתה לא מעדיף משהו כזה? לא. תראה, אלה. אלה? בעצם בא לי... מה בא לך? רגע, תראי משהו. תראה לי, נו. איזה בובי? את זה. זה צמיד, חיים שלי. אז בא לי את השרשרת הזאת. אז אני רציתי מקודם את משהו כזה אולי, או זה, אבל זה מכוער, את זה. זה, או איפה זה? צריך לתפוס אחד לשחור. לשחור. ואיזה צבע זה? זה הלבן. זה, רגע. תראו שנייה. אם יש שתיים. צריך לקנות שתיים ואז תראו מה עשה. זה של בנים. מה זה זה? לא, זה ענקים ותיקים. וואו, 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 וואו. מה זה משקוף? וואו. עוד מעמד. ענק מדי. זה קטן. זה ענק. איפה? הנה. המעמד שלי לא טוב. רואים טוב? הנה, ככה. תגידו בתגובות מה זה. זה. שזה סמל. רגע, מה יש פה? יש פה. זה יש פה חור. זה לא אותו דבר. שזה לא אותו דבר.
תגידו לי בתגובות מה זה. אני לא יודע. זה יהיה ארוך. כמה סללה יש לי? כן, זה סבבה. אבל זה, למרות שזה קצת. מה זה? סתם. אוקיי, בוא ניקח את המעמד יותר טוב. והנה. לא, זה יותר גרוע. איפה המעמד? שנייה, אז נתראה בסרטון הבא. ביי.